היי. אני לא יודעת איך להגיד לך את זה. מה, שמעת על ההצבעה? בסדר, את חושבת כמו כולם שאני טועה, זכותך? לא, זה לא זה. אני חייבת להראות לך משהו. ובבקשה, אל תחשבי שעקבתי אחרייך או שאני מתערבת לך בחיים, כי אני ממש לא. מה? במקרה לגמרי, צילמתי את זה שלשום. מה, למה עשית את זה? זה לא מה שחשוב. מי עוד יודע מזה? אף אחד, ואפילו התכוונתי למחוק את התמונות. אז תמחקי, אבל... דניאלה, זה אישי. אבל יש עוד משהו, עוד מישהו, ליתר דיוק, בתוך השיח. את רואה? אורי מעביר לו את השקופית. היא לא סתם הלכה לך לאיבוד. לא הגיוניות. הוא הציל אותי, למה שהוא... תנסי להיזכר אם הוא זה שביקש לשבת על הספסל הזה ליד השיח. כמעט כל החבר'ה של המועדון אמורים להגיע לכאן לשחק. אז חשבתי אולי שאני אשאיר אותם לבד ו... שנינו נמצא לנשום קצת אוויר צח בגינה הגדולה. אני רק אסמס להם שהמפתח מתחת לשטיח. בואי נשב פה. סבבה. כן. אני לא יודעת מה קורה ביניכם, אבל הוא ניצל אותך. הוא עובד בשבילם. אני בטוחה בזה, אחרת לא הייתי אומרת כלום. אל תביא את זה לאף אחד, אני מטפל בזה.